שלום לכולם וברוכים הבאים ל... יורוטראק סימולייטור 2. כן כן, אמרת זאת נכון. אנחנו כרגע בניו יורק. האמת שזה קמברידג' לירן, אבל בסדר. קמברידג' זה לא בניו יורק? לא, זה בלונדון, או יותר נכון UK. או יותר נכון לונדון. התכוונתי לאנגליה, אבל בסדר. אוקיי, בואו נתחיל לשחק. אוקיי, יש לנו מסעית מסוג אי וקו. אל תשכחו שאנחנו נוסעים בצד שמאל של הכביש. כן ילדים, לפני שאתם נוסעים בלי רישיון, כמובן תזכרו. נוסעים בצד שמאל של הכביש. רגע. כמובן שאנחנו ממליצים לנסוע עם רישיון. על מנת להימנע מתאונות כאלה. אני חושב שהמכונית הזאת זה סוג של חיקוי לוולבו. כן. או שקיימת כזאת חברה ואז יצאנו נובי. קיימת, כן. אוי, תפסיק לי דקה. זה גל. מי זה גל? אח שלי. לא, לא התכוונתי. לא משנה. מה תגיד על זה? שאתה נהג ממש מחורבן? רק צריך לדעת איך לצאת מפה, שנייה. הנה, זה היה פה כל הזמן. כל הכבוד. אני לא צריך את המראות האלה, מראות זה לחלשים. בוא פשוט נסתכל ככה וניסה. התחלנו את הדרך, ילדים. המסעית הזאת עושה ממש הרבה רעש יחסית למסעית כזאת. אז הנה, עשיתי גרסת first person. למי שלא יודע וקטן מתחת לגיל 5 כמו אח שלי הקטן, זה בעצם אומר גוף ראשון. כן, רוב הגולשים פה הם קטנים, שמנו לב, אנחנו מנסים לדלל אותם כמה שיותר. אל תשכחו, רמזור אדום. עצרים! נכון מאוד, ילדים. נכון מאוד, ואל תשכחו, חגורות בטיחות. זה הכלל הראשון. רמזור ירוק. נוסעים. נכון מאוד, טיפשים. קדימה צעד. היי, לא להעליב את הגולשים שלנו. טוב, זה לא אכפת לי. רגע, סיימנו, זהו. זה היה ארוך, אני מניח. אוקיי, כל הכבוד. זה היה רק הטוטוריאל, חבר'ה. למי שלא יודע, זה אומר ההדרכה שלכם. נכון מאוד. ואל תשכחו, חגורות מניסיון. כן, כן, מה שלא תגיד. בוא נתחיל את זה. למי שלא יודע, קוויק ג'וב זה אומר עבודה מהירה. אל תתרגם להם כל דבר, אתה עושה מהגולשים שלי מפגרים. הם לא? נסיעה של 3 שעות, כמובן ב3 שעות של המשחק, לא של החיים האמיתיים. זה קצר יותר, חבר'ה. זה כמו בסימס, ששנייה זה בעצם דקה בסימס. מי שלא יודע, סימס זה בעצם סימולטור של בית הבובות. וזה כמו בעצם GTA 5, שמי שלא יודע, כל שנייה של החיים האמיתיים זה בעצם דקה אצל GTA. פרטילייזר זה סוג של מפרע, אני לא יודע מה זה מתכוונים. לא צריך GPS, נו באמת. GPS זה לחלשים. נכון, ויש לנו את זה מובנה באוטו, הנה. ובמוח. כאן. למי שלא יודע, אפשר ללחוץ 5 בלחצנים של הדיפד לתצוגות. הנה, מרכז, למעלה, ימינה, שמאלה. ככה לא צריך מראות. לצדדים. וזהו. שימו לב שמד הדלק מורה שיש לנו מחצית מהמיכל. ואפשר גם לאותת, וכמובן פנסים, וכמובן מגבים. וכמובן לנסוע 60 ולא 120. שכחתי את הקרוז. כן, הקרוז. אני לא רוצה...
כל פעם לעשות ישר. אז מה שאתם עושים, אתם הולכים לקיז, אתם הולכים לקרוז. Speed increase יהיה פלוס, decrease מינוס, cruise control יהיה ב-C, resume לא משנה, ומגבים זה בעצם wipers. בוא נחפש wiper. כן, wipers. זה נשמע כמו pumpers. נשמע כמו מגבונים לתחת. היי, היי. wipers. לא רוצה פי, רוצה טאב. יותר הגיוני, חבר'ה. למי שלא אכפת לו, שיסתום את הפה. יהיה, מה? מה אמרת עכשיו? קרוז, הנה, אני לא עושה קרוז. לא, תיזהר! אתה נוסע. כמעט התנגשת בו יום שוגר. ולמי שרוצה להיות ריסקי היום, אפשר לעשות תצוגה כזאת. שזה גם מראה לך את היופי. כן, זה מראה את הנוף המקסים של... אבל זה גם נורא מסוכן בעיקולים האלה. ולמה לזלזל הוא לא עושה את זה רצוף? וואו, פאק, אני רוצה את זה רצוף, אני לא... וואו, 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 זה היה מפחיד. וואו, איזה יופי, תשמעו, הנוף הזה. זה מזכיר לי קצת את הולנד, רק שפה יש כל מיני ערים. זה קמבריג', זה איפשהו באנגליה, רגע, נראה איפה זה באמת. דרך אגב, המשחק הזה עוזר לדעת מפות, אז זה שימושי כשאתם טסים לחו"ל. אנחנו בגרימסבי, ליד שפילד, זה בעצם אנגליה איפשהו, אני לא יודע. בטח הנהגי המסעיות שם הם כל הזמן רעבים, אז צריך לשמור על ארוחת צהריים. או שננוח. אולי נעצור פה, מה אתה אומר? אין סקאי, אני ממשיך. תכלס להיות נהג מסעית זה מי שלא אוהב את זה, אז הוא... חבר'ה, אל תשכחו, הערוץ שלי ביוטיוב הוא סוניק בומבר, אני אח של גיים קולקטור, תחפשו ביוטיוב www.youtube.com/avivrafael AVIVRAPHAEL הלינק בסרטון, בתיאור הסרטון, בתיאור, בתיאור הסרטון, וזהו. מה זה מצד שמאל? ביקטות, נכון? לא הספקנו לראות. יש שם משהו כחול כזה, מה זה הבניין הזה? סוג של ביטן. ביטן? טוב, הנה, עכשיו אפשר להיות ריסקי. אתם רואים? זה יפה כי רואים את הנוף, אבל גם מסוכן מאוד. ממש השקיעו במשחק הזה, זה נראה ממש אמיתי. כן, גם החברות האמיתיות של המכוניות. למה אתה רואה את... יש פה כל מיני רקפות, כן. קמבריג' שפר. כן. כמה זמן מסיימים את המשימה? כתוב שזה עוד שעתיים וחמש דקות. אתה חושב שיש לי זמן לזה? אפשר לערוך את הסרטון. מי ביקש להחזיר? זה גל. כמה זה שעתיים במשחק הזה? פחות משעתיים במציאות, וואו. אבל כמה פחות? רגע, אני נוסע ב-70 מייל פר אואר, שהמסעית הזאת מגיעה מקסימום ל-55. זה בגלל הירידות. שלא יישרף לך המנוע. וואו, כמעט עשינו תאונה עכשיו. איזה נהג מיומן יש לנו. What the fuck?
זה נהג שאין לו רישיון עדיין. שימו לב איזה מיומן הוא. מפעיל וישרים כשלא צריך. אפשר לשים רדיו. בואו נשים קצת רדיו. לא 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 מותר עד 30 שניות. הנה הנה הוא הפסיק. וואו, הגענו למצפה התת-ימי. לונדון. היי, יש פה רחבל. אומרים רחבל, לא רחבל, אם לא ידעת. בואו אני אלמד אתכם קצת עברית, שיעור בלשון. איך אומרים מקרר? האמת שמקרר זה הצורה השגויה, אתם אמורים להגיד מקרר. נכון? כן. זה מזכיר לי את הנסיעות לאילת. אחרי 8 שעות אתה מת מעייפות ואז אתה מבזבז יום שלם במלון בלי לעשות כלום. עדיף כבר לטוס לחול. זה גם יותר זול, גם יותר איכותי, גם בלי מדבר, גם הבתי מלון פי אלף יותר טובים, נכון? אוי, נגמר לך עוד מעט הדלק. לא. מה מצב המים? לא יודע. יש לך שמן במנוע? כן. תפעיל וישרי. לא, עבדתי עליך, לא היית צריך להפעיל. אתה תשבור את הזכוכית. טוב, טוב. אבל זה משעמם. זה לא. זה כאילו אתה עושה עבודה ולא משלמים לך כסף על זה. זה לא. כאילו עבודה אמיתית אתה במסעי. מה זאת אומרת? אני לא במסעית עכשיו. היית רוצה להיות נהג משאית במציאות? כן. באמת? זה לא בזבוז של זמן? לא. למה אתה כועס? די, לדחוף לי את המיקרופון לפנים. דבר עם כאן. טוב, יש לנו חוסר שיתוף פעולה מצד מתמודד אחד. נעבור למתמודד מספר 2 עד שנייאש אותו גם. שלום לכולם וברוכים הבאים. מה שלומך היום? אני בסדר. אוקיי, גם מתמודד מספר 2 בחר להתעלם מאיתנו לחלוטין. היי, פה זה לא ישראל, אתה לא יכול סתם לצפור לאנשים. זה הולנד פה. קיימברידג', סליחה. תן לו איזה צפירה אחת ככה שהוא יעוף מהמסלול. יש איזה ישראלי בפעולה. ישראלי בקיימברידג', תראו. אולי ככה נקרא לסרטון, ישראלי בקיימברידג'. עם טאמבנייל של ישראל, וואו! רציתי להציע לכם משחק חדש שאני חושב שהוא ממש יעניין אתכם.
קוראים לו סמשינג דרייב, אתה נהג מסעית, סליחה מונית, למה אמרתי מסעית? אולי כי יש פה מסעית. אתה נהג מונית ואתה יכול לצפור ככה, ומרוב שהצפירה חזקה אתה יכול לפוצץ מכוניות. אתה צריך גם להגיע ליד בזמן לפני שהמונית השנייה תעקוף אותך. אני חושב אבל שהמשחק הזה כבר פשט רגל, מה שנקרא. מכיר את הילדים האלה שאומרים, מתי הם מגיעים? נו! אני רוצה את המלון! נו, אז מתי הם מגיעים? מתי? גילינו עיר חדשה. בירמינגהאם. נשמע כמו גרמניה. וואו, עלית על המדרכה. או, פספס. זה הפרת תנועה רצינית. טוב, בתור ישראלי אני מוותר לך. אבל אם זה היה שוטר אנגלי, הוא היה קולה אותך. מזל שאין במשחק הזה משטרה. יש, הוסיפו. יש משטרה? לא עוד, אבל רק דגמים של מכוניות. יש מוד כזה, מגניב. לא מוד, אפדייט, ואמורות להיות ניידות, אבל הן לא עושות כלום. טוב חברים, עד שנגיע ליעד אנחנו מסיימים את הסרטון. רות עבור.